שלום, ברוכים הבאים ללא קרינה בשבילך, ועבור רגישים לקרינה על ידי רגישים לקרינה. השוואה בבדיקת קרינה בין אוזניות חוטיות עם צינורית אוויר לאוזניות חוטיות רגילות. מדידת קרינת רדיו לכל אורך החוט באוזניות חוטיות רגילות עד האוזן. כמה עכשיו, מרי? 비디오. 토다. 메디아트 키나트 라디오 바즈니옷 임 치노릿 아비르. 산타 스피커폰? 켄, 요피, 로임, 멋지얀. 요피. 콜 아쿠봇. 이네 로임. פה כבר אין כלום. פה כבר אין כלום. שדה מגנטי בתדר נמוך מהחלק הנכנס לאוזן באוזנייה חוטית רגילה. יש לנו כאן אוזניית אוויר, אוזנייה רגילה סליחה, עם חוט, ומתחת למט קרינה כרגע שמודד שדה מגנטי בתדר נמוך, יש לנו את הכפתורים ששמים בתוך האוזניים, את האוזניות עצמם, את ה... איך קוראים לזה בדיוק? אני אראה לכם את זה, הנה כאן, אתם רואים? והנה הן פולטות שדה מגנטי בתדר נמוך. את זה אין בכלל באוזניית האוויר, ששם מה שנכנס לאוזן זה פומית בכלל, גומי, לא רמקול. הרמקול נמצא יותר מרוחק, אוקיי? עכשיו בואו נראה, שוב, הנה, יש לי פה קרינה, אני יכול גם... שדה מגנטי בתדר נמוך מהחלק הנכנס לאוזן באוזנייה חוטית עם צינורית אוויר. אנחנו כאן עכשיו זה אוזניית אוויר, הקובץ פה מנגן, ועל הרמקול של אוזניית אוויר, שזה נראה, ככה נראה הרמקול, על הרמקול עצמו יש לי שדה מגנטי בתדר נמוך, אבל על הפומיות, על מה שמכניסים לתוך האוזן, אין לי כלום. 8, 3, 2, 1, זהו. אוקיי, אין לי כלום, בואו נדליק את זה עוד פעם. אין לי שדה מגנטי בתדר נמוך. כלום ושום דבר. רק על הרמקולים שלא נמצאים באוזן, נמצאים על החזה. פה אין כלום. כמה דגשים לשימוש נכון יותר בסלולרי. רצוי לצמצם שימוש בסלולרי ככל הניתן. שימוש באוזניות אוויר, אם נעשה נכון, מצמצם את החשיפה לקרינה, אבל לא לגמרי. אני ממליץ לכבות וי-פיי ותקשורת נתונים בסלולרי בכל עת שלא צריכים אותם. ממליץ להרחיק את הסלולרי מהגוף בכל זמן ובכל מצב. לפרטים נוספים, גלשו ללא קרינה בשבילך. Not for you, CYL. תודה שצפיתם ולהתראות בפעם הבאה.